שזינקו. ראשית, הייתה להם תפיסה תחרותית, הם מדדו את עצמם בהשוואה למדינות אחרות. שנית, הם טיפחו את היכולת לקבל החלטות ולבצע, בעיקר במספר קטן של יחידות ארגוניות שיש להם משמעות אסטרטגית בתחומים מרכזיים. הדבר השלישי זה שהם זיהו וטיפחו מנועי צמיחה. הם יצרו את הכוח לחולל שינויים מבניים, הייתה להם את היכולת לחולל שינויים מבניים, לעתים באמצעות הפעלת כוח פוליטי ולעתים באמצעות יצירת שותפות בין המגזרים החשובים. כמובן שבישראל אנחנו מדברים על המודל של השותפות. הציבור נרתם, זאת אומרת השיחה על צמיחה ופיתוח כלכלי יצאה מהחוגים של הכלכלנים של הבנק המרכזי ומשרד האוצר והפכה להיות פרויקט לאומי. וסביב הרעיון הזה אנחנו בנינו את הכנס. ישבו כאן 200 איש שהם כולם עוסקים בצורה כזו או אחרת בפעילויות שקשורות לבניית כוחות ויכולות. כל מדינה הצליחה להכיל את הנטל הייחודי שלה ולמצות את הנכסים הייחודיים, כשהנכסים הייחודיים של מדינת ישראל לתפיסתנו, וזו הנחה שאנחנו מתכוונים לבחון בתקופה הקרובה, זה המגזר הערבי, המגזר החרדי, המערכת הביטחונית והעולם היהודי. אלה הם 4 נכסים ייחודיים שיש לישראל, ואם אנחנו נהיה מסוגלים למנף אותם, נתוני הצמיחה שלנו יתקדמו בקצב מאוד מהיר. הדבר הנוסף זה שנדרש חזון והשקעה כבדה מאוד בהון אנושי. אלה 8 המרכיבים שלמיטב הבנתנו הם המכנה המשותף בין מדינות שזינקו. עכשיו, קפיצת מדרגה לא תתרחש אם לא תהיה התגייסות לאומית. דווקא אנחנו חברה שיודעת להתגייס. התגייסנו למטרות האלה, לגאולת האדמה, להפרחת השממה, לקליטת העלייה. אין שום סיבה שקפיצת המדרגה לא תהיה הפרויקט הלאומי הבא. ואז השאלה היא כיצד מחוללים תהליכים של קפיצת מדרגה. יש סיפור אחד שהוא סיפור שמגיע מלמעלה למטה, מהממשלה לציבור. הממשלה מתכננת תוכניות, יושבים כלכלנים, מציגים את התוכניות שלהם לראש הממשלה ולממשלה, והממשלה אמורה לבצע. יש את הסיפור השני שמגיע מלמטה למעלה, מהציבור לממשלה, ופה אנחנו צריכים לרתום את המגזרים החשובים בחברה, למקד אותם בחזון ולאפשר להם לרוץ. כמובן ששתי הגישות האלה הן משלימות, אלא שמאחר שהשיח הציבורי הישראלי מרוכז רובו ככולו בשיח מהממשלה אל הציבור, בשיח טופ דאון בצד הימני, מכון רעות ממוקד בצד השמאלי. ואז השאלה הבאה ששאלנו את עצמנו, מהו תפקידה של רעות? והתשובה שנתנו היא שתפקידה של רעות הוא להיות זרז. וזרז מבחינתנו עושה 6 דברים. מחבר חיבורים בין שחקנים שכבר היום עסוקים בפעילויות של בניית כוחות ויכולות שניתן לרתום אותן לטובת קפיצת המדרגה. בונה מוסדות ויכולות שחיוניים לקפיצת המדרגה. זרז ממתג את החזון כדי לרתום את הציבור. זרז אמור ליצור תחושת דחיפות שהיא חיונית לצורך שינויים מבניים עמוקים. אנחנו מקווים שאנחנו נוכל להגדיל את עוגת המשאבים שעומדת לרשות כלל הגופים והשחקנים שעוסקים בקפיצת מדרגה, ואנחנו מתכוונים לקדם את המחקר הממוקד בתופעה הזו של קפיצת מדרגה, ובאופן נקודתי קפיצת מדרגה של ישראל. ולאור ההיגיון הזה נבנה הכנס. ישבנו בבוקר בפאנלים במושבים ודנו בשאלות האלה שאתם רואים לפניכם. אחר כך עברנו לשולחנות עגולים. מי שלא היה כאן ולא חווה את החוויה הזו, אני רוצה בקצרה לספר לכם מה היה כאן. היו פה 220 איש, ראשי רשויות, ראשי עמותות ויזמים חברתיים, ראשי קרנות פילנטרופיות, נציגים של העולם היהודי, נציגים של הפקידות המקצועית ונציגים של המגזר העסקי. היו פה אנשים מהמגזר הערבי ויש פה אנשים מהמגזר החרדי, והם כולם ישבו מסביב לשולחנות עבודה ושאלו את עצמם את השאלה הבאה: מה אני יכול לעשות כדי לתרום לקפיצת המדרגה? במילים אחרות, זה לא הממשלה שתנחית עלינו את הסיפור הזה, זה אנחנו שניצור את המציאות הזו. זו השאלה שהם שאלו את עצמם, ואנחנו נספר לכם קצת על הרעיונות שעלו בתהליך הזה. ועכשיו אנחנו למעשה נמצאים בחלק האחרון של הערב. תכף תקבלו את תום פרידמן כנואם הראשי. מה הולך להיות ביום שאחרי? מבחינתנו אנחנו מחויבים לארבעה מהלכים החל ממחר בבוקר. ראשית, אנחנו ניצור פורום או פורומים שיעסקו באתגר של קפיצת מדרגה. הדבר השני הוא שעל בסיס הרעיונות שהוצגו ועלו
סביב השולחנות העגולים אנחנו ניצור בנק של רעיונות שיעמוד לרשות כל האנשים שנטלו חלק בתהליך הזה וגם כל מי שלא היה איתנו היום ביחס לפרויקטים שיכולים לקדם את קפיצת המדרגה. הדבר השלישי שבעוד דקה אני אזמין את ראיה שטראוס לדבר עליו הוא שאנחנו הולכים להירתם ביחד עם שותפות 2000 והסוכנות היהודית כדי לנסות וליצור מודלים של פיתוח אזורי במספר מצומצם של אזורים בארץ, ובסוף אנחנו מתכוונים להקים את קרן ישראל 15 כגוף פיננסי שיתמוך בכל הפעילות הזו, ועל כך ידבר יעקב נאמן. אז מבלי עיכובים נוספים אני רוצה להזמין את ראיה שטראוס. תודה רבה.